אמרו חכמים, אין בעל הנס מכיר בניסו. טבעו של עולם שקשה לאדם להכיל ולהבין את הניסים ואת הטובות אשר הקדוש ברוך הוא עושה עמו. ואני מבקש היום לפרוס מבט מקיף שיציף מספר נקודות מבט היום ערב יום העצמאות ה-70 למדינת ישראל, מבט שהוא מבט אמוני, אבל מבט שמתבונן על המציאות בעיניים פקוחות, ומנסה להגדיר ולהבין את הטובות ואת הנפלאות אשר הקדוש ברוך הוא עושה עמנו. מדינת ישראל היא נס, מדינת ישראל היא פלא, וצריך לפרוט את הדברים כדי להבין עד כמה הדברים הם גדולים, ועד כמה חייבים לנו בחובת הודעה. לפני כ-1,700 שנה, בלחץ הגזרות של השלטון הרומי, התבטל קידוש החודש על פי עדים, ונקבע לוח, שהוא לוח קבוע, שהוא מסדר את סדרי הזמנים של עם ישראל. גדול חכמי הלוח הזה, רבי סעדיה גאון, מצא לפני כ-1,000 שנים, שיש בחודש ניסן, יותר נכון, בחג הפסח, אות ורמז לכל המועדים כולם. חג הפסח הוא ראש הרגלים. ובחג הזה תמון רמז, שהוא רמז מאוד מעניין, שמאפשר לנו לדעת מתי יחולו המועדים בכל שנה ושנה. הרמז הזה נקרא רמז הדבש, ועניינו הוא שהיום הראשון של פסח, היינו בתלוו בניסן, היום שבו חוגגים את יציאת ישראל ממצרים, הוא גם היום בשבוע שבו נציין את תשעה באב. זה א' ת'. השנה למשל, ראשון של פסח היה בשבת, גם תשעה באב השנה יהיה בשבת, הוא כמובן ידחה, אבל היום הוא תשעה באב יהיה בשבת. שזה גם רמז, שנאמר על מצות ומרורים יאכלו. הראשית של הגאולה היא גם ראשית הגלות. או למשל בש, היום השני של חג הפסח, השנה זה היה ביום ראשון, הוא גם יהיה היום שבו יחול חג השבועות. יחול מוצאי שבת ויום ראשון, וכן הלאה. כל אחד ואחד מן הימים הללו יש לו יום מקביל ובחת המועדים, אנחנו יכולים היום לדעת מתי שבועות, מתי תשעה באב, מתי יהיה ראש השנה, מתי יהיה צום כיפור, מתי יהיה סוכות ושמחת תורה. אנחנו יודעים גם להביט לאחור ולדעת מתי הפורים, כי האות השישית שמקבילה לאות פי, וו, זה היום השישי, כזכור, היום השישי של פסח היה ביום חמישי, אנחנו זוכים שפורים היה ביום חמישי. כבר פורים מתייחס לפורים שעבר. על כל פנים, יש פה הגבלה מופלאה. רק ליום השביעי של פסח לא נמצא בן זוג. בן הזוג של היום השביעי זה אות עין. ואין מועד, או לא היה מועד, לאות עין. ובינתיים, השפת אמת כתב, בתו רשמם א' את הדברים הבאים. הוא אמר שחנוכה ופורים, מועדי דרבנן, הם הערות משלושת הרגלים. כלומר, נמשך אור מהמועדים אל מועדי דרבנן. ואז הוא אמר שחג השבועות, ממנו יוצא פורים, זה ברור, כי הדור קיבלו בימי אחשוורוש, זאת אומרת, זה מתן תורה, פעם ראשונה בפעם שנייה. מסוכות יוצא חנוכה, זה מאוד מעניין, אתם יודעים שכתוב בספר חשמונאים שכשהם חגגו את החנוכה של המקדש, בימי החנוכה הם הקיפו את המזבח. זה קשר מאוד מעניין ועמוק, צריך להסביר אותו. אבל לפסח אין מועד, מדרבנן. אומר השפת אמת, כך הוא כתב, הוא אמר, ומחג הפסח מקווים אנו להיות עוד כמו שכתוב, כי מי צאתך מארץ מצרים מראינו נפלאות. כלומר, כך הוא כתב, שאנחנו מקווים
שעוד יבוא עוד מועד מדרבנן, ויתקיים בו, כי מי צאתך מארץ מצרים ערינו נפלאות. והנה נקבע יום העצמאות ב-A' באייר, יום שישי כמו השנה, A' באייר הוא יום העצמאות, הוא היום שבו הוכרז על הקמת מדינת ישראל, ומתברר שיום העצמאות יחול תמיד בשביעי של פסח. כלומר, אם בשביעי של פסח השנה היה ביום שישי, הנה השנה, A' באייר זה ביום שישי. ובזה השלמנו את שני החסרים. אמרנו זין עין, היום השביעי של פסח הוא העין, הוא העצמאות. השלמנו גם את השפת אמת. השפת אמת היה חסר עוד מועד שיוצא מן הפסח, וזה ברור. כי העצמאות של עם ישראל היא בשביעי של פסח. באמת אסביר את מה שאני אומר. אז גם השפת אמת. כלומר, מה שאמר, בחג הפסח מקווים אנו להיות עוד, שיהיה עוד מועד שחכמים יקבעו אותו, כמו שכתוב, קימץ אתך מארץ מצרים ערינו נפלאות. וצריך להבין מה זה קימץ אתך מארץ מצרים ערינו נפלאות. אבל לפני שאני מתקדם, אני רוצה להגיד עוד הערה שהיא מעניינת. זה לא סתם משחק, זה ממש אות מהשמיים. מדוע? שכן, סיום המנדט הבריטי היה למניינם, ב-15 במאי, אמור היה להיות במוצאי שבת. שזה וו ביה. אבל קברניטי המדינה שבדרך לא רצו לחלל שבת, ולכן הם הקדימו את יום ההכרזה ליום שישי. כבר לכתחילה אמור היה להיות בוו. ואז כל מה שאמרנו לא מסתדר. אבל בגלל קדושת השבת, זה הוקדם ליום שישי ל-A' באייר, ו-A' באייר הפך להיות יום העצמאות לדורות. ואז זה נסגר. מה שיש פה זה כמובן, זה לא סתם, זה אות מהשמיים. ולמה זה אות מהשמיים? כי בשל הרצון לשמור על קדושת השבת, לכן נקבע יום העצמאות ל-A' באייר. ואנחנו ממשיכים לשמור קדושת השבת. כלומר, השנה, וכמעט ברוב השנים, תמיד יום העצמאות הממלכתי לא יחול ביום A' באייר בגלל קדושת השבת. כלומר, השנה למשל, היה צריך ביום שישי, אבל כדי שלא יחילו את שבת, אז הקדימו ביום. או להפך, אם זה יוצא בתחילת השבוע, אפילו יום הזיכרון אמור להיות ביום ראשון, אז גם דוחים, כדי שלא יהיו הכנות. שוב, בגלל קדושת השבת. אין שום מדינה בעולם שמשנים את יום העצמאות בגלל סיבה דתית. יש יום עצמאות לכל האומות, אז יום עצמאות זה יום קבוע. יש כאלה שמלגלגים על זה, אין יום, אתם זלזלים, הפוך. רבת התמודות ההפך, הלכנו מדינה יהודית. ובחוק נקבע שיום העצמאות, משום שכרוך בהרבה טקסים, לא יגרום לחילול שבת, לא זה ולא יום הזיכרון. וזה דבר מאוד עמוק, שמבטא את היותנו מדינה יהודית. אבל למעלה מזה, אנחנו לא אמרנו שזה לא מקרי שיום עצמאות הוא ביום שביעי של פסח. כי באמת, עם ישראל יצא לעצמאות אמיתית רק בשביעי של פסח, רק בקריאת ים סוף. זה נכון שממצרים הוא יצא כבר בתלוו בניסן. אבל עדיין, מבחינה מנטלית, מבחינה תודעתית, הוא עדיין לא יצא לחירות. אנחנו רואים שכשהם פוגשים את מצרים רודף אחריהם, הם אומרים למשה, הרי מדוע הוצאת אותנו? טוב לנו לעבוד את מצרים. כלומר, הם מעדיפים לחזור למצרים ולהמשיך בעבדות, כך מדבר עבד. אגב, זה סוג של דיבור שמכאן ואילך מי קריאת ים סוף לא יישמע יותר. מדוע? כי כשעם ישראל רואה את מצרים מת על שפת הים, הקדוש ברוך הוא אומר, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. כאשר ייתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. מה זה כאשר ייתם את מצרים היום? עד היום, עד עכשיו, ראיתם אותם כאדונים, ואתם עבדים. זה ייגמר, עכשיו זה יתנפץ לגמרי. עם ישראל יצא לחירות, עצמאות אמיתית, נפשית, תודעתית, בקריאת ים סוף. עכשיו, זה מאוד מסביר את השאלה המפורסמת.
התורה אומרת, אם שלח פרעה את העם, לא נחה בלב דרך ארץ פלישתים, כי קרובו, כאמר אלוהים, פן נחם העם בראותה מלחמה, ושבו מצרימה. אז לכן הם לא הלכו דרך ציר החוף. אז מה קרה? הלכו אל המדבר, ומה הם פגשו? שם את המלחמה? אז מה פשט בזה? רק הפירוש הוא, שאם היו הולכים דרך ציר החוף, והיו פוגשים את המלחמה עם עמי כנען, אז הם היו מבקשים חסות מפרעה. בוא תעזור לנו. פרעה היה מסכים. מדוע? כי אז יש לו שלוחה בארץ כנען. ועם ישראל נשאר משועבד, מנטלית, אל המעצמה. חלק הקדוש ברוך הוא הוביל את עם ישראל למדבר, ואת פרעה אל המרדף, כדי שהוא וחילו יטבעו בים סוף, ועם ישראל ישתחרר. אז העצמאות האמיתית היא, הייתה בשביעי של פסח, שזה היום שבו תמיד יכול יום העצמאות שלנו. אבל זה עוד יותר עמוק. שכן, השפת אמת אומר, שאנחנו מקווים, כך הוא אמר, התקיים, קימץ אתך מארץ מצרים, ארדנו נפלאות. מה זה קימץ אתך מארץ מצרים, ארדנו נפלאות? לא אנחנו חושבים ניסים, כי אתם סוף, לא דווקא, נפלאות. מה הנפלאות? מה שהראה בעת שהוקמה מדינת ישראל, לא היה אף פעם בתולדות עם ישראל מאז יציאת מצרים. מה היה? הרי בואו ננתח, מה קרה ביציאת מצרים? פרעה שילח את העם, מרצונו. שילח, הוא חטף מכות והוא שילח, אבל אחרי זה הוא מתחרט. מה עשינו? ואז הוא רוצה לחזור. ואז הקדוש ברוך הוא מביא אותו אל הים, מביא אותו למדבר, ושם הוא חוטף מכה וזה נגמר. זה בדיוק מה שקרה פה. אחרי המכות שיקרו המחתרות את הבריטים, הבריטים אמרו, אנחנו לא יכולים יותר, והם מחזירים את המנדט לאום. ואז יש דיון, ומתנהל דיון, ואתם יודעים, רק בשביל זה הוקם האום, כי זה הפעם היחידה שבה ארצות הברית וברית המועצות הסכימו בעצה אחת לעניין אחד, והם מחליטים על הקמת מדינה יהודית. אבל לבריטים זה לא פשוט. הבריטים עושים הכל כדי לחזור לפה. או כדי לעזור לערבים. הם באים בצד של הערבים. מסרו להם את כל מקני הצבא, את הכל, אתם יודעים, את ההיסטוריה. גם בזמן מלחמת השחרור, הם עזרו אפילו למעלה מזה. כשהייתה דרך פתוחה לכבוש את ההר, את יהודה ושומרון. זה היה. אבא שלי היה שם. כשהם כבשו את האזור של ג'וברין, הדרך הייתה פתוחה, לעלות למעלה, אל גוש עציון ולהר. מדוע צבא ישראל לא עשה זאת? כי הבריטים איימו, אם אתם תיכנסו, תמשיכו הלאה, אז אנחנו ניכנס פנימה. אבל המאורע היותר מעניין היה בסוף המלחמה. בסוף מלחמת העצמאות, צה"ל יצא למבצע חורב. מבצע חורב נועד להיכנס ונכנסו לתוך חצי האי סיני, והתקדמו פנימה. הדבר המדהים, שהמבצע הזה נקרא, חוץ מאשר מבצע חורב, נקרא מבצע עין. אנחנו בעין, כן? אנחנו שנת ה-70, כן? למה קורא זה מבצע עין? כי הוא נועד לכבוש כמה מקומות שהשם שלהם הוא בעין. הסלוג' הוג'ה אל חפיר, רבי שלי השתתף בקרב הזה. אבו אגלה, גם לשם הוא הגיע. היה עוד משהו משהו, כן? לכן זה נקרא מבצע עין. מה קרה? הבריטים שלחו מטוסים. לבריטים הייתה ברית עם מצרים, ברית הגנה, והם שלחו מטוסים, ספיטפיירים, כדי, והם יצאו כנגד המטוסים שלנו. היו שני קרבות אוויר. מה היה לנו? שני מטוסים, שלושה, היה דל ביותר, עם מטוסים בריטים. ובשני הקרבות הללו נפלו 5 מטוסים בריטים. אגב, הם היו בוגרי
מלחמת העולם השנייה, היו טייסים טובים. גם אצלנו היו גם טייסים מתנדבים, אבל היה גם עזר ויצמן. זה היה מצב בקרב, הם היו 12 מטושים שלנו שניים, היה כמעט דוד שלהם, כמעט טיפלו אחד את השני. אבל זה נגמר בסוף בחמישה מטוסים בריטים שנפלו. זה בלתי נתפס, זה הרתיח אותם לגמרי. אבל זה בדיוק הסיפור של יציאת מצרים. כי מה היה שם? שוב, הייתה המעצמה הגדולה, היא זו ששלטה בארץ. היא כבר יכול, אמרה טוב, אני מחזירה לכם, תקימו פה מדינה, תצאו לחירות, תצאו לעצמאות, אבל בעצם היא לא רצתה, היא רצה לחזור לכאן, כמו פרעה. ובסוף זה נגמר בדו-קרב, במלחמה, ועל גבול מצרים נפלו חמשת המטוסים, הגבול המדבר, ניצנה. מדוע אני מספר את זה? כי אחרי כמה ימים היה על זה דיון חם בפרלמנט הבריטי. ווינסטון צ'רצ'יל דיבר בפרלמנט. אתה צריך לדעת שהיחס של צ'רצ'יל, גיבור מלחמת העולם השנייה, יש לנו בהחלט כבוד גדול אליו, לאופן שבו הוא הנהיג את בריטניה, את אנגליה, ובעצם את העולם החופשי, כנגד גרמניה הנאצית. הערה שלו לעם ישראל וליהודים הוא מורכב. אנחנו זוכרים לו את זה, אבל גם זוכרים לו שהוא כמו בעלות הברית אחרות לא רצה להפציץ את אושוויץ ואת המסילות, את המשרפות ואת הרכבות. וגם הממשלה בראשותו, כל זמן שהראש הממשלה עד שילם לחיות העולם השנייה ואחריה, הם חסמו את העלייה לארץ, לא נתנו להיכנס כאן לפליטים. אומנם דיבר דברים חיוביים על היהודים, אבל גם זוכרים לו שכשהיה שר המושבות הבריטי אחרי מלחמת העולם הראשונה, אז הוא זה שהוציא את הספר הלבן הראשון, שצמצם מאוד והגביל את העלייה היהודית. אז ככה שהיחס הוא מורכב. הוא עלה לדוכן, הוא דיבר בפרלמנט הבריטי כמה ימים אחרי הקרב הזה, שמוד הסיר את הבריטים, איך המדינה הקטנה הזאת, אלה בכלל מטוסים, איזה שני ספטפיירים, הם מפילים לנו חמישה מטוסים, והיה רעש גדול. אבל אז הוא אמר את הדברים הבאים. וזה לפניכם. הקמתה של מדינה יהודית בארץ ישראל היא מאורה בהיסטוריה העולמית. אין לבוחנו מנקודת הראות של בני דורנו, או של המאה שלנו, ולא בפרספקטיבה של 1,000, 2,000, אפילו 3,000 שנים. דברים נכוחים, דברים נכונים. זה מאורע יוצא דופן. אין כדוגמתו, אין משל לו בתולדות העמים. באמת אי אפשר לבחון את זה בפרספקטיבה קצרת זמן, הוא אמר 3,000 והוא צדק. אז אני מבקש לבחון את הקמת מדינת ישראל, את המשמעות שלה, בפרספקטיבה של 3,000 שנה, ויותר. ללכת בעקבותיו. אולי מסוגל לעשות את זה, אבל אנחנו חיים פה, ברוך השם, ולומדים את תורתו של מרן הרב, ומביטים בעיניים פקוחות במציאות. אז נדמה שאנחנו יכולים להתחיל לגעת בעניין הזה. ואני מבקש, מכן ביום הזה, לדבר על תפארתה של מדינת ישראל במלאת 70, במלאת עין, שנים למדינה, וזה לא סתם, כי כמו שזוכרים, זה פתחנו הזין והעין, שזה נסגר. אגב, הטור מביא את המסעדה הגאון הזה, בתחילת הלכות קידוש החודש, הוא מביא רק עד וו, אין לו את הזין עין. זה נשאר פתוח, עד ימינו, עד הקמת מדינת ישראל. וזה גם סוגר את השפת אמת. אתם מבינים עכשיו מה זה ערינו נפלאות. ואני מבקש להקדיש את השיעור הזה לעילוי נשמת חמי עליו השלום, שהיום הוא יום פטירתו, יום עלייתו לגנזי מרומים, זה היה הרצאה שלו היום בג' באייר. כמה מילים עליו. הוא הצליח להימלט מציפורני הגסטאפו הנאצי בוורשה, באיזשהו אופן מסוים, והוא עזב את וורשה יחד עם אחיו, והם הצליחו לעבור את הגבול לרוסיה. ושם הוא היה כלוא תקופות ארוכות, במחנות עבודה קומוניסטים בסיביר ובתי כלא, הוא התגלגל ויש סיפורים מפליאים עליו. והוא זכה להקים משפחה
ולעלות לארץ. והוא, בשבילו יום עצמאות היה יום גדול. יום מלא שמחה, הוא היה חסיד גור. הוא שריד. המשפחה ברובה נשארה שם, היו משפחות גדולות, תולדות בילדים, לא יכלו, הוא ואחיו הצעירים, הם יכלו, לא היו בעלי משפחות עדיין, הם נשארו והוא שריד של המשפחה שהספתה. כל שנה ביום העצמאות הוא היה מגיע מוקדם, היה מזדרז. תמיד היה מקדים, אבל אז היה מזדרז במיוחד בשביל לתפוס את העמוד. בשטיפל של חסידי גור בחוף חפץ חיים בבני ברק. מדוע? כי הוא היה יורד לפני התיבה, והוא היה אומר הלל בשמחה גדולה, והוא היה סחף איתו את כל שאר החסידים שיגידו איתו הלל ביום הזה. אז אינו נשמתו של חסיד גור שאמר הלל בשמחה, ביום עצמאות אני מבקש להקדיש לו נשמתו את השיר. אז אני הולך בעקבות צ'רצ'יל, ואני אומר נכון, צריך פרספקטיבה של אלפי שנים. יכולים אפילו להגיד כמה, פחות או יותר. 3,750 שנה. מה זה פרספקטיבה? הכוונה היא צריך נקודת מבט מרוחקת, להסתכל לאחור, לעלות אותם לקום גבוה, ואז אתה רואה את הממדים האמיתיים של כל דבר. נקודת המוצא של עם ישראל ושלנו, זה דבר השם לאברהם אבינו, ואומר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך, ומולדתך מבית אביך לארץ אשר אראך, ואשך לגוי גדול, ואברכך ואגדלה שמך ויהיה ברכה, ואברכך מברכך ומקללך האור ונברכו בך כל משפחות האדמה. כאן הייעוד, כאן המשימה שניתנה לאברהם אבינו ולזרעו לדורות עולם. להיות ברכה לכל האנושות. וכל המעשים שעם ישראל עושה מאז ועד היום, זרעו של אברהם אבינו הוא למילוי הייעוד הזה. ומדינת ישראל היא הדרך שבה יוגשם הייעוד, כפי שאנחנו נראה בהמשך. ומחר ואנחנו נמצאים בעשור השביעי למדינת ישראל, אני מבקש לחדד 7 נקודות מבט, 7 שטחים ו7 נושאים, כדי להבין מהי המשמעות של מדינת ישראל. להתחיל כמובן מאברהם אבינו. להתחיל מהחיבור של עם ישראל לארץ ישראל. הציווי הראשון שאברהם אבינו קיבל מבורא עולם, לך לך אל הארץ אשר אראך. ושם, ודווקא שם, תוכל להגשים את הייעוד שלך. ארץ ישראל היא ארץ מאוד פוריה. זה המבט הראשון שאנחנו מבקשים לדבר עליו. על ארץ ישראל כארץ פוריה. תורה אומרת, ארץ זבת חלב ודבש, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בראשית שנה ועד אחרית שנה. זה ידוע שהארץ הזאת הייתה בעלת יבולים אדירים. זה כתוב גם בספר ההיסטוריה, אצל הרומים זה כתוב. הפירות של בקעת גינוסר היו עסיסים מאוד. הגמרא מדברת השמן הפרסמון שהיה ידוע בכל העולם. יוספוס פלביוס כותב שהקטן שבכפרים, בזמן שלעי בית שני, היו בו 15,000 איש, בקטן שבכפרים בגליל. אם תשאלו איך אפשר לחלקל, הוא אמר, הארץ נתנה תנובתה בעין יפה. לכן מקום קטן יכול היה לתת הרבה, הרבה מאוד. אבל לאחר החורבן, הארץ הלכה וחרבה. לא הרומים החריבו אותה, אלא בכל מקום שבו ישבו יהודים, הארץ עדיין המשיכה לתת פירות. ופירות בעין יפה. מה בכתובות מספרת? על שני המוראים שהולכים. הם רואים מרחוק ראשי עגלים. אתם חושבים שזה עגלים? הם מתקרבים, הם רואים שזה כפנים. כפנים נראו להם כמו ראשי עגלים, זה הגודל. ופונה אחד המוראים ואומר, ארץ, ארץ, למי את מוציאה פירותייך? לערביים הללו? זאת אומרת, יש ברית בין עם ישראל לבין ארץ ישראל, ואת צריכה לדעת שאנחנו כבר פה לא יושבים. אבל כל זמן שעם ישראל יושב, בכל מקום שהוא יושב, בגליל ובגולן, בגולן היו מאות שנים אחרי חורבן שבטים יהודיים, והיה אזור מאוד פורה. כי יש ברית. וכשעם ישראל נעלם, אז הארץ לא נותנת פריה. בכבוד שיורד גשם הופך להיות ביצה, אין גשם מדבר. וזה 2,000 שנה. זה מעניין. הרי ניסו להיחס פה, ניקח דוגמת המוסלמים.
המוסלמים הגיעו לכאן. ארץ ישראל היא מרכז גיאופוליטי, והם מפתחים תרבויות, הם בונים ערים גדולות, קהיר ובגדד. זו התקופה שבה הם לבנות. יש פה תרבות מפותחת. רק מקום אחד, כלום. מכל התקופה הזאת נשאר לנו רמלה. זהו, זה מה שיש. מה, את העיר מאוד קטנה וכלל, זה הכל. כלום לא נשאר. למה? הרי פה זה המרכז, פה זה הכל. הם לא מצליחים. הממלוקים, הסלג'וקים, מי שבא לכאן? הצלבנים. מלכות ירושלים, החזיקו בו 200 שנה. מה נשאר? כלום. כמה מנזרים, כמה מצודות חרבות. לפני 150 שנה הגיעו לארץ חקלאים גרמנים, הטמפלרים. הם היו חקלאים מקצועיים, הביאו איתם בעלי חיים משובחים, הביאו ציוד משובח, הם היו מספר אחד. והם ניסו, וקמו והלכו. זה לא הלך. זה לא הלך כי זה כתוב בתורה, שזה לא ילך. כך אומר הרמב"ן. תראו בבקשה. מקור א', חבר שאמר ברכה ושמוע לאויביכם, עם בשורה טובה ומסרת לכל הגלויות של ארצנו מקבלת את אויבינו. היא לא תקבל, זה לא יעזור להם. וגם זו ראיה גדולה והבטחה לנו. על הקשר בינינו לבין הארץ, אומר הרמב"ן, כי לא תמצא בכל היישוב ארץ אשר היא טובה ורחבה. אין ארץ פוריה כמו ארץ ישראל. אין. ואשר הייתה נושבת מעולם, סיפרנו קצת, והיא חרבה כמוה. היה פה לפני 150 שנים מרק טוויין, הוא אמר, אין מקום בעולם חרב כזה. אתם מכירים? דבר על מסע תענוגות, ארץ הקודש, כמובן, בציניות. כי מאז יצאנו ממנה, לא קיבלה אומה ולשון, וכולם משתדלים להושיבה ואין לאל ידה. וכשהרב מוליבר בא לברון רוטשילד, והוא ניסה לשכנע אותו לרכוש כאן אדמות, אז רוטשילד הוא איש עסקים, אז הוא שלח לכאן מומחים גויים, לא יהודים, מומחי חקלאות, לבחון את הסיכויים. הם בדקו כאן את טיב הקרקעות, את המשקעים, חזרו ואמרו לו, אין סיכוי שיגדל שם משהו. אבל הרב מוליבר היה יותר חזק, והרב מוליבר שלח לכאן, והברון רוטשילד שלח לכאן יהודים. איזה יהודים? היהודים לא היו חקלאים. מה שהם עזבו את ארץ ישראל לפני 2,000 שנה, כמעט בכל מקום נאסר עליהם לעבוד עבודת האדמה, לא היה להם שום ידע. הארץ הייתה עמק ישראל, חדרה, פתח תקווה, ביצות. כמעט לא היו חקלאים יהודים כאן כל השנים, שיהודים ישבו פה במאות השנים האחרונות. אבל, מה בסנהדרין אומרת? צבודה תמיד היה מצטט, ואמר רבי אבא, אין לך קץ מגולה מזה. שנאמר, ואתם הרי ישראל על פיכם תיתנו ופיכם תישאו לעם ישראל. מה הוא אומר? אנחנו יכולים להבין את זה. מה שהוא אמר לפני מאות רבות בשנים, אין לך קץ מגולה מזה. למה אין לך קץ מגולה מזה? כי אי אפשר פה להתווכח על העובדות. הארץ הזאת הייתה חרבה, יש תיעודים, יש מסמכים, יש צילומים, אין כלום. ופתאום הארץ פורחת. המהפך, המעבר הזה הוא משהו שלא קיים בשום מקום. זה מגולה, זה דבר שזו עובדה היסטורית. ניתנת לבדיקה ולאימות. עכשיו תסביר את זה. הייתה פה ועדה אמריקאית שבדקה את בעקבות הסכסוך היהודי הערבי, בדקה את האפשרות להביא לפה אנשים, היא אמרה, אי אפשר, 100,000 איש, זהו, יותר מחלק כלכלית, אי אפשר להכניס פה אנשים. זה היה לפני 80 שנה. הוועדה הזו בדקה בארץ, היא בדקה את ההתאחדות הכלכלית, לא. אנחנו מעצמה חקלאית מספר אחד בעולם היום. איך אתם מסבירים את זה? אפשר לבדוק את זה שוב. לוקחים, אם אתה רוצה להשוות, אתה אומר, אתה לוקח למשל, הביאו לפה פרות. פרות. עכשיו אתה בודק את התנובה שלהם. תמיד כל דבר אתה בודק באופן יחסי. אז אתה בודק ואתה אומר, אני רואה כמה תנובת חלב יש לפרה הולנדית בהולנד, וכמה יש תנובת חלב בארץ ישראל. ופה זה יותר גבוה. אתה לוקח פרי מסוים, אתה מביא אותו ממקום אחר שותל אותו פה. אתה רואה מה התנובה לשטח קרקע במקום מוצאו, ומה התנובה פה? תמיד פה יותר. זו משמעות. האמת היא שזה בכל תחום. אני רוצה להבין,
מבחינת הסיכויים, התפתחתי ואמרתי, זה פלא. כי מבחינת הסיכויים שלנו, לא רק להקים מדינה, אלא לקיים מדינה, ומדינה עם האתגרים העצומים שעומדת בהם, זה אין משל ואין דוגמה לעניין הזה. מבחינת גודל, זו מדינה קטנה, אנחנו מקום 150 בעולם, מבחינת שטח. מבחינת מספר אוכלוסייה, אנחנו על פית של אוכלוסיית העולם. אנחנו נמצאים, אתם יודעים, באיומים קיומיים מאז שהמדינה נוסדה. רק שבוע שעבר שמענו, אחד מאיים לשרוף את תל אביב וחיפה. אז מה הסיכויים? מה הסיכויים בכלל להתפתח? כשחלק עצום ממה שיש לך, מהנכסים, הולך אל הביטחון. והצעירים שלנו מוסרים שנים רבות בשביל הביטחון, בזמן שאחרים יכולים ללמוד. אבל כשאתה הולך עכשיו להשוות ובודק את זה מול דברים אחרים, אתה רואה את הנס. מדינת ישראל היא מדינה של נס. הנס הגדול ביותר הוא נס קיבוץ גלויות. אין דבר כזה, אין. עכשיו, למה אני אומר זה נס? כי נס זה כל דבר שהוא חריג, שהוא מחוץ לחוקים. יש חוקי היסטוריה. אין דבר כזה, בכל העולם לא קרה דבר כזה, שעם שלם הוגלה מארצו, והוא חזר אחרי 2,000 שנה. יש חוקים היסטוריים. אומות הוגלו כבר במאה השור ואחר כך, וזהו. הם התפזרו ונעלמו, התבוללו. אבל העובדה, לא רק שהעם שורד, מפוזר, מפורק, רמוס לחלוטין, תחנו אותו בכל מקום. רק לפני 75 שנה, שליש הושמד, הושפל באופן שכזה. איך אפשר מזה לקום? שברו את גזע המוח. אפשר עוד לחיות מזה? חוזרים. שחד זה נס. זה הנס הגדול ביותר, קיבוץ גלויות. אגב, במספרים, מדינת ישראל היא המדינה קולטת העלייה היחסית הכי גדולה. מספר העולים ב-70 שנות הוא פי 6 ממספר האוכלוסייה שהייתה פה בזמן יסודה. אין דבר כזה, בשום דבר בעולם, לא מתקרב למספרים. עכשיו תבינו שזה, אלה דברים שלא פשוטים. כשקלטו כאן לפני 25 שנה את העלייה מרוסיה, באו מיליון עולים תוך כמה שנים, זה היה אז 20%. היינו 4 מיליון, קפצנו, תוך כמה שנים 5 מיליון. בכל מקום אחר בעולם זה היה ממוטט את הכלכלה, זה היה הורס. אותנו זה יקפץ קדימה. נדבר על נס תחיית הלשון. אין דבר כזה ששפה שלא הייתה מדוברת 2,000 שנה, הופכת להיות השפה מדוברת. אפילו הרצל בחזונו, כשהוא כתב את ספרו, אז הוא שואל את עצמו איזה שפה ידברו? אז הוא אמר, הרי תבינו, באו ממאה ארצות. אז כל אחד מביא את השפה שלו, ז'רגון, יהודים לא דיברו עברית בשום מקום. גם יהודים שהתפללו, הם התפללו, הם לא הבינו מה שהם אומרים. חכמים הבינו, רואים את יותר שפת הקודש, שזו שירבה מאוד מצומצמת. אבל בכל מקום דיברו, בשפה המקומית, בכל מקום. עכשיו תראו לכם, באים יהודים מארצות, בגדל בבל. או הוא מדבר ביידיש, או בפולנית, או מרוקאית, או ספרדית, או זה, וניבים זה, אחד עם השני, זה בגדל בבל פה, פשוט. וגם הוא לא חלם על זה, הוא אמר, איזה שפה ידברו? השפה שהכי הרבה ידברו בה הייתי השפה הרשמית. איך? היום זה ככה, פתאום יבואו מיליון עולים מרוסיה, ידבר כולנו רוסית, נשלט את השפה, מה, איזה הצעה זו? עכשיו, זה תחיית השפה, זה דבר ראשון, אבל איך? שזו השפה שכולם מדברים בה. זה נס. אחרי זה נלך הלאה, נבדוק כל דבר, נבדוק את התחומים השונים. כן, נבדוק את התחום המדעי למשל. פרסי נובל, פרסים מדינת ישראל מקבלת באופן יחסי לגודל אוכלוסייה, אנחנו מקום ראשון בעולם. מספר אנשים שקיבלו כאן פרסים, וזה הכל עוד נקרעת. יש קרן וולף, 12% זה הקרן השנייה, אחרי נובל. 12% ממקבלי הפרסים היוקרתיים הללו הם ישראלים. כתבי עת, ישראל בחלל, כן, בנושא הזה אנחנו מקום שני בעולם, אחרי ארצות הברית. חברות הזנק, סטארט-אפ, זה אתם יודעים, כן? כל 8 שעות יש פה חברה חדשה, כי זה ישראלי, יש לו רעיון חדש כדי לכבוש את העולם. ודאי באופן יחסי, אנחנו מקום שני, אנחנו מקום ראשון. מקום שני אחרי ארצות הברית, יש בו 5,000 חברות סטארט-אפ, הזנק. אין דבר כזה, אנחנו המרכז של העולם בעניין הזה. זה המוח היהודי, זה היוזמה, זה החריצות, זה אלה דברים שהם... הם מהותיים, הם גם, כמו שהכוזרי לימד אותנו, הם נובעים מהמקום שאנחנו חיים בתוכו, לארץ ישראל. אנחנו יכולים לפרוס פה יריעה שלמה.
אנחנו רק עכשיו עפים קדימה, עפים, רק זה מתחיל, באים כולם, הפלא, כן? אתם אומרים, קיבלנו יותר פרסי נובל באופן מיוחד מאשר סין. עכשיו, הסינים באים לכאן בשבוע שעבר, אתה משלח אותנו ענקית מבייג'ין, 25 מיליון, הם רוצים שאנחנו נתכנן להם את ה... כל העולם בא ללמוד בנושאים האלו, לא נדבר עכשיו על תורה. כי חכמתכם ובינתכם לעיני העמים, זה התורה. אבל חוץ מזה יש גם עם חכם ונבון, הגוי הזה. זה מושגים שלהם. כל העולם עומד ומשתאה. זה פלא. אני רוצה לעבור למבט השני, המבט הביטחוני. עם ישראל בימי קדם הים של לוחמים. לוחמים עזי נפש. בזמן המרידות הגדולות בשלהי בית שני אנחנו יודעים ששליש רבע מהצבא הרומי המפואר היה מרותק לארץ ישראל. המרידות היו השפלה נורא, אתם יודעים, השפלה נורא לצבא הרומי. מעולם לא קרה שכשהייתה איזו מרידה או מלחמה, הם לא שלחו, מפקד הכוחות שלח, שלום לי ולכוחותיי. הייתה לי בזיגד פרוסמת. רק פה במרד. למה? כי כל לגיון שלם הושמד. יחסי כוחות בלתי אפשריים, הביאו לגיונות בכל העולם. עם ישראל היה עם של לוחמים עזים. יצאנו לגלות, פה לא יותר לוחמים. 2,000 שנה לא היה. גם כשחזרנו לכאן, אז הרי כל זה היה במחתרת. איפה היה, מה ומי. אני למשל חושב, שוב, תסלחו לי, מדבר על אבא שלי. הוא היה בלחי. מה ידעו? ידעו לטפל אקדח, במקרה הטוב. לקח את החניכים שלו לפרדסי בני ברק, ושם לימד אותם איך הרכבה ופירוק וכן, לא יודע אם הם ירו אפילו. לא נתנו. הבריטים הרי אינם הייתה פקוחה. איך מזה נוצר צבא? זמן קצר אחרי זה הם היו בגדוד 89, גדוד הקומנדו של צה"ל, חטיבה 8, יצחק שדה, נלחמו, כבשו איך, ממה, מאיפה, איך הם צמחו פתאום. לא היה להם כמה חודשי טירונות, אחרי זה הוא מתקדם, אחרי זה, כלום. אז איך הדבר הזה קורה? מאיפה זה צמח? מאיפה צמח הצבא הזה? מדינת ישראל נחשבת עם עצמה ביטחונית מספר 8 בעולם. אנחנו מדינה קטנה. אנחנו היחידים בעולם שהפצצנו שני כורים. מבצע אנטבה, כל המסתכל, איך עושים דבר כזה? לנו יש חץ. לשום מקום בעולם אין הגנה כזאת. שכל מה שהתפתח פה. עם הרבה סיידת ישמעיה ממש. משפקיד הסיפורים. זה דבר מופלא. הרב כתב על זה. הרב כותב בראות המלחמה. אנו מסתכלים בדורות הראשונים המסופרים בתורה בנביאים ובכתובים, אותם הדורות שהיו עסוקים במלחמה, והם הגדולים שאנחנו מתייחסים אליהם בדידות וגדולת קודש. זה מתחיל באברהם אבינו, הלוחם העברי הראשון, ממשיך הלאה. עד דוד וכן הלאה, כולם. זה הגדולים של האומה. ואתה שואל את עצמך, אנחנו הרי אנשי רוח. עם ישראל היה 2,000 שנה, עם ישראל התעסק ברוח. ודאי שלא התעסק לא בחרבות ולא ברובים, לא בכיוון סוסים, לא כלום. איך פתאום קמו לוחמים? אז הרב אומר, ואיננו מבינים שהזיק הנשמתי הוא היסוד. אותו מעמד העולם שעלה במוצאתו אז, שהייתה מלחמה כל כך נחוצה בו, הוא גרם להופיע את אלה הנשמות. שהרגשתן הפנימית בתוכן שלהם הייתה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מביא נשמות כאלה. והרב הסתכל על הגדודים העבריים, והוא רואה שוב פעם לוחמים. והוא מתפעל מזה. ואז הוא אומר, בשורה האחרונה, ובתם הנשמות החזקות חוזרות לחיות בנו כמי עולם. הוא לא ראה עדיין את צבא ישראל. מה היה אומר, מה הוא רואה את צבא ישראל היום? את הלוחמים, את היכולות. אז הוא שואל איך? מלחמות ישראל. אני זוכר, יצא לי לדבר, אני מדבר עכשיו על בני ישיבות נניח. אנשים שעובדים תורה. אנשים שעדינים, כמו תולעת, אנחנו היום נמצאים ביום הזיכרון. מדבר לחבריי, לקדושים. אנשים עדינים. איך הם התמלאו בכזה עוז גבורה? תוך שעה הם יוצאים להילחם. כזה אומץ וכזו מסירות, כזו גבורה. היו מלחמות, היה בשלג, היה קרב, פנים אל פנים. שאיזה בן ישיבה, מאחד הישיבות שלנו, אחד הישיבות ההסדר, בא ידיים. מול חייל סורי, גדל גוף וכו'. איך הוא הכריע אותו בידיים? דוד וגוליאת. הנשמות האלה. זה הדין העצני, זה חוזר.
הכל הקדוש ברוך הוא פועל. צריך להסתכל על זה, להבין את זה, מה קורה פה. מבט שלישי. טוב, בואו נדבר קצת תורה. בסדר, נדבר תורה. נדברים מסביב, בואו נדבר על התורה. כתבתי מבט דתי. למה מבט דתי? דת זה חוק, מצווה. אבל צריך לדעת שמה שהראה ביום הזה ב-ABR זה שהתקיימה מצווה. לכן היום הזה הוא יום קדוש. למה הוא יום קדוש? כי המכילתא אומרת שאם מתווספת מצווה לישראל, אז זה מקדש. מקדש את היום, כי הזמן יש לו מהות, יש לו תוכן. ו-ABR, מאז שדוד בן גוריון הכריז על הקמת המדינה, מה הוא הכריז בעצם? הוא קיים את מצוות עשה ד', מצווה רביעית שנצווינו לרשת הארץ אשר נתן לאל יתברך ויתעלה לאבותינו לאברהם יצחק וליעקב, ולא נעזבה ביד זולתנו מן האומות או לשממה. הוא מביא פסוקים בהמשך, כידוע לכם. הוא אומר שני דברים, כן, ריבונות והתיישבות. זה העניין העיקרי, ריבונות והתיישבות. עד אז היה ספר לבן, הדבר הראשון אין ספר לבן. יהודים יכולים לבוא לארץ ישראל, עלייה והתיישבות, יש שבב שאנחנו רוצים. כל הארץ פורחת. זה נובע בכוח הריבונות. לא יגידו לנו איפה לשבת ואיפה לא. זה היום הזה. אחרי הרב צבי כותב, איומא דקגרים. אז הריבונות זה נראה לנו דבר, תבינו, אני הזכרתי את זה כמה פעמים, אני חוזר על זה עוד פעם, לא היה בתולדות ישראל, עם ישראל הוא עם, נתחיל באברהם אבינו 3,700 שנה, יותר. כמה שנים בתולדותיו עם ישראל הייתה לו ריבונות אחת בארץ ישראל? 3 פעמים. בימי השופטים היו שבטים, רבו זה עם זה, היו מלחמות נוראות. דוד המלך ושלמה זה היה 80 שנה, אחרי זה נחלקו לשניים. היו מלחמות בין מלכות יהודה וישראל. מאות אלפי הרוגים. היו שתי מלכות שונות עם לוחות שנה שונים. בית שני, רוב הזמן היינו תחת מעצמות. רק החשמונאים, 70 שנה. זה הכל. זאת אומרת, היה 80, 70, ועכשיו עוד פעם 70. עוד מעט נגיע ל-80, זה צ'יק צ'ק, זה מחר. אנחנו עוברים גם את דוד ושלמה. אחת הזמן. שיש מלכות אחת וכל יהודים בארץ ישראל. אני לא יודע אם אי פעם היו כל כך הרבה יהודים בארץ ישראל. 6.5 מיליון, וזה רץ מהר. כי הפריון שלנו הוא הכי גבוה בעולם המערבי, של היהודים. זה עבר כבר את הערבים פה. שזה גם כן, כל התחזיות השחורות, הדמוגרפיות, כל הסיפורים וכולי, הכל אבל. פתאום זה מתהפך ולא יודעים איך זה קורה. הכל רואה השחורות עומדים נבוכים. קורה פה משהו. אגב, יש עלייה גדולה במגזר החילוני. זה הדבר המעניין פה. הם נתנו את הדחיפה קדימה. זה משהו פנימי, זה משהו, זה לבה רותחת שמזיזה פה את העניינים. לא יודעים את זה. רש"י אומר בסנהדרין, על מלכות חשמונאי, הוא אומר, עוד אחת מעט היא, מעט כבוד אתן להם לישראל, ושוב לא אתן להם כל ימות בית אחרון. מה הוא מתכוון? וכן היה, אומר רש"י, במלכות ראשונה של מלכות חשמונאי התקיימה 70 שנה. ושוב לא ייתן להם, כי אחרי זה השוב פעם רומים נכנסו, כל הסיפור ההיסטורי, זהו. אבל 70 שנה הייתה מלכות חשמונאי, מלכות עצמאית. על שטח יותר קטן, עם ציבור הרבה יותר קטן, מאשר עכשיו יושב פה. אומר רש"י, רב הרב דמרינה בסדר עולם, מלכות בית חשמונאי 103, מלכות אורדוס 103, והרבם אומר, חזרה מלכות ישראל יתר על 200 שנה, עיקר כבודם ופערם שלא שלטה בהם אומה, לא נתקיים כל כך. כי היו תחת חסות רומית. אבל תשימו לו למשפט, עיקר כבודם ופערם שלא שלטה בהם אומה. רש"י הקדוש אומר שמה הכבוד שלנו ומה הפער שלנו זה ריבונות. איך זה יש אנשים שלא אומרים הלל ביום הזה, שלא מודים לקדוש ברוך הוא, שלא יוצאים בריקודים? עיקר כבודם ופערם שלא שלטה בהם אומה. זה עיקר כבוד של ישראל, לא כתוב דברים אחרים, זה שלא שלטה בהם אומה. הרב צבי יהודה הסביר את הגבורה של דוד בן גוריון, שזו המדרגה הראשונה, מדרגות רוח הקודש. כשיש באדם רוח גבורה, אפילו את הארי ואת הדוב, הוא אומר, אם יש באדם רוח גבורה למעלה מהרגיל, בעניין פרטי, אז כמובן בעניין לאומי, אומר הרב צבי יהודה. באמת היה צריך הרבה גבורה, אתם יודעים. הייתה התנגדות עזה גם בפנים. ודאי בחוץ, ארצות הברית הפעילה לחצים עצומים, ששרת נסע לשם, הוא חזר, הוא רצה להתנגד. בן גוריון, שסגר אותו בחדר.
עד שהוא יבטיח לו שמצביע איתו, וזה הוכח שיש ארבע. כששאלו את יגאל ידין, מה הסיכוי? הוא אמר 50-50, הוא תמיד סיפר, אני הפרסתי. לקבל אחריות, שלוש שנים אחרי השואה, אחרי ששליש מעם ישראל הושמד, המדינות ערב אמרו, אם אתם מכריזים על ריבונות, אנחנו פודשים, פדשו חמש צבאות. אין לך לא מטוסים, לא כלי נשק כבד, לא כלום, קצת רובים וכולי, גם רובים לא היה, זה אחריות, מי היה עושה את זה? שי עגנון כותב, אם אני, ככה הוא כתב, אם אני, בספרו, אם אני הייתי צריך לקבל החלטה, הייתי אומר עוד 30 שנה. לא היה לי אומץ. גם מאיפה הגבורה הזאת? רוצה לדעת כותב, זה רוח ממרום. אתם יודעים שהדבר החשוב ביותר, מכל המעשים של האדם, זה קידוש השם וחילול השם. הרי אנחנו מסתכלים על זה תמיד במובן הפרטי. קידוש השם וחילול השם, אני, חבר שלי. קידוש השם וחילול השם מופיע בהיבט הלאומי. זה העיקר. דוד חזקאל כותב, הוביצו אותם בגויים, ויזהרו בארצות כדרכם וחיותם שפטתי. ויבוא אל הגויים אשר באו שם, יחללו את שם קודשי. לא כתוב חללו את שם קודשי, לא התנהגו יפה. אלא, באמור להם, עם השם אלו מארצו יצאו, ורשי אומר, ואין כוח בידו, כך אומר רשי, השפילו את כבודי. ומהו החילול באמור אויבים עליהם, עם השם אלו מארצו יצאו, ולא יכול בידו להציל את עמו ואת ארצו? אם הגויים אומרים שהיהודים, אם משפילים את היהודים, משפילים את עם ישראל, זה השפלה הנוראה של הקדוש ברוך הוא, זה חילול השם. אז כל מה שירם היהודים במשך 2,000 שנות גלות, זה חילול השם נורא והיום. עד החילול השם הגדול ביותר, שהיה לפני 75 שנה. והנביא אומר, ויחמול השם קודשי אשר חיללו בית ישראל בגויים אשר באו שמה. עצם הגלות שאתם כמובן אשמים בה, זה חילול השם. הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא יכול יותר. לכן אמור לבית ישראל, כה אמר השם אלוהים, לא למענכם אני עושה בית ישראל, כי בשם קודשי אשר חיללתם בגויים אשר באתם שם, וקידשתי את שמי הגדול המחולל בגויים אשר חיללתם בתוכם. איך? אז הרב אומר, וידוע הגויים, כי אני השם, נאום השם אלוהים, מקדשי בכם לעיניהם, ולקחתי אתכם מן הגויים, וקיבצתי אתכם מכל הארצות, והבאתכם אל ארצותיכם. זה הקידוש השם הכי גדול שיש. שיהודים חוזרים לפה, אין דבר כזה בעולם. ויש פה ריבונות, ויש פה מדינה, ומדינה מוצלחת כל כך. זה הקידוש השם. יותר מכל דבר אחר. אז מי ששותף, ומי שעושה, ומי שפועל לקידוש השם הזה, הוא שייך לקידוש השם. לא צריך קדוש השם רק במוות, קדוש השם בחיים, זה יותר. כמובן, כל אלה שמסרו את נפשם, 22,000 ויותר, 600, שמסרו את נפשם, הם קדושים כמובן. אבל אתם יודעים, יומיים באושוויץ זה 24,000 איש. יומיים. בשנה האחרונה. שנבין את הממדים. חילול השם וקידוש השם. מבט חמישי. מה עם מדינת ישראל? ראשית נראה את מה שהרב כותב באורות מלאך האידאות. יסביר לנו בקצרה למה דווקא מדינת ישראל. בניגוד למי שחושב שהייעוד של עם ישראל הוא לפעול בקרב העולם, כשומרי תורה, שזה כמובן זה תנאי, הרב אומר לא. הייעוד של עם ישראל, הייעוד של אברהם אבינו, שבו פתחנו, יבוא בדרך אחרת. בראשית מטאו של העם הזה, אשר ידע לקרוא בשם הרעיון האלוהי הברור והטהור, בעת השלטון הכביר של האליליות בתומתה פראותה, זה אברהם אבינו, נתגלתה השאיפה להקים ציבור אנושי גדול אשר ישמור דרך השם מצוות צדקה ומשפט. הקדוש ברוך הוא אומר, כי דעתיו, כמו שדבר, מה השאיפה שלי? למען אשר יצווה בניו ובתוהו אחריו, ישלמו דרך השם מצוות צדקה ומשפט, זה הייעוד שלנו. אבל זה ציבור, לא רק אברהם אבינו שקורא בשם השם אל עולם, אלא זרעך נתתי את הארץ הזאת, ויקום עם וארץ. זו השאיפה שבאה מכוח ההכרה הברורה והעזה והתביעה המוסרית הכוללת והרמה, להוציא את האנושיות מתחת סבל נורא של צרות, רוחניות וחומריות, ולבנה לחיי חופש מלא עוד ועדן באור ידי האלוהי. ולהצליח בזה את כל האדם כולו. הרב כאן מגדיר במשפט הזה מה זו גאולה. אתה רוצה לדעת מה זה גאולה? שאול אתכם, מה זה גאולה? כאן, זה המשפט. גאולה, הכוונה היא גאולת האדם כולו מבחינה חומרית ומבחינה רוחנית. שלא יותר סבל בעולם. איך זה יעשה?
מיד אנחנו נראה. אומר הרב, למילויה של שאיפה זו צריך דווקא, זה עובר דרך עם ישראל, ואתם תהיו למלאכת כהנים וגוי קדוש. צריך דווקא, אומר הרב, לא בדרך אחרת. לא כמו שבא הרב עיר שנזירי אלוהים מתהלכים בקרב האומות. לא, לא. כן, זה מאוד יפה, גם לנו יש נזירים. אלא שציבור זה יהיה בעל מדינה פוליטית וסוציאלית וכיסא ממלכה לאומית. כלומר, יהיו לו את כל המוסדות השלטוניים שקיימים בכל מקום, ברום התרבות האנושית, מדע, טכנולוגיה, רפואה וכל, אתם יודעים שאנחנו מספר ראשון בעולם בפטנטים רפואיים. עם חכם ונבון וגוי גדול, זה אומרים הגויים עלינו, ודברים שיכולים להעריך אותם, חכם ונבון. אבל התוספת היא, והאידאה האלוהית המוחלטת מושלת שם, ומחיה את העם ואת הארץ, ואומר חייה, זה הדבר המיוחד אצלנו. וזה אנחנו צריכים לשאוף. למה רק ככה? למען דעת, שלא כיחידים חכמים מצוינים, חסידים ונזירים, אנשי קודש חיים באור האידאה האלוהית. כי גם עמים שלמים מתוקנים שוכללים בכל תיקוני התרבות והיישוב המדיני. גם הם יכולים לחיות. זה שאדם פרטי בבית שלו הוא צדיק והוא חסיד וכו', זה גם לגויים יש כאלה אנשים חסידים. בלמידות. אבל שאתה יכול לחיות חיים שלמים של משטר עם כל הסיבוכים, פנים וחוץ, צבא וביטחון פנים וכל דברים האלה, וחיות חיים מוסריים, זה אנחנו צריכים להיות. להיות אור בגויים, זה העניין. אנחנו כבר עכשיו וגם נהיה עוד יותר. הדוגמה והמופת, איך מנהלים מדינה. בכל התחומים, זו השאיפה. איך מקימים חברת מופת? כל אחד צריך לשאול את עצמו, איפה הוא בעניין הזה? כאדם פרטי ואיך הוא שייך לכלל, ואיך הוא דוחף את הכלל כולו להיות חברת מופת. לכל העולם כולו. זו המשימה. לכן דווקא דרך מדינה. ולכן כשהוכרז על עצמו מדינת ישראל לפני 70 שנה, זה הצעד ענק, אי אפשר להעריך אותו אפילו. למילוי הייעוד שניתן לאברהם אבינו, לפני 3,750 שנה. הרב מעמיק עוד יותר, וזה היסוד המבט השישי. מהי בעצם מדינת ישראל? הרב כתב, זה מופיע, מה שכתוב כאן, מופיע באורות ישראל, אבל המקור שלו זה שונה קבצים בקובץ קדום. קובץ קדום זה קובץ א', הוא כתב את זה בתקופה של יפו. כבר לפני בערך 110 שנים. הרב כתב שם כך. אין המדינה עושר העליון של האדם. הרב דן כאן בפסקה הזאת, בתפיסה של מהות של מדינה בכלל, מדינת ישראל. הרב כותב, יש להבדיל בין כל המדינות למדינת ישראל. אגב, זה שם שהוא נתן. כי אתם יודעים שהיה ויכוח לפני הקמת המדינה איך לקרוא ליצור הזה. ההצעה השונה הייתה יהודה, פסלו את זה, ציון, היו כל מיני הצעות, בסוף בגיון הכריע מדינת ישראל. אמרו, הנה הרב נביא, רוח הקודש, הוא כתב את זה עשרות שנים קודם לכן. טוב, נראה מה הרב כותב. הרב אומר, כל בעצם מדינה היא חברת החיות. זה ביטוח. זאת אומרת, זה הסכם, זו מלאה חברתית, אגב, זה לא חידוש שלו. זו תפיסה של הפילוסופים בדורות שלו ושל לפניו, שמדינה בעצם זו המנה חברתית, אתה משלם מיסים, אתה נותן כסף, ותמורת זה אתה מקבל, אתה מקבל ביטחון חוץ, ביטחון פנים, אתה מקבל רפואה, אתה מקבל כל מיני דברים שהם מאפשרים לך לחיות. אבל המדינה היא רק כלי, אין לה שום תוכן עצמי. את התוכן אני קובע, וזה מה שכתוב כאן. זה ניתן לאמר מדינה רגילה שאינה עולה לערך יותר גדול מחברת החיות גדולה, שנשארו המוני האידאות שהם מטרת החיים של האנושיות, השאיפה לקיבת אלוקים, צדק, מוסר, משפט, צדקה, מרחפים ממעלה ואינם נוגעים בה, כמו רוח אלוהים מרחבת על פני המים. כי מדינה זה כלי, מדינה סתם היא כלי, אין בה שום תוכן. זה תוכן, אני קובע, לכן אל תתערב לי. לכן צודקים, הרב מסכים כאלה שאומרים, אל תתערבו לנו בתיאטרות, בתרבות שלנו, בכל דבר, אל תתערבו לנו. באקדמיה. כי הכל הוא, האידאות זה אני, זה לא אתם, אתם רק כלים, הם צודקים. אבל איפה הטעות? זה בכל העולם, חוץ מפה. כי פה, אומר הרב, משקר מדינה שהיא ביסודה אידיאלית. מדינת ישראל נוסדה. לא מה שהתכוונו האנשים שיסדו אותה. היא נוסדה, זה אברהם אבינו ייסד אותה. ביסודה אידיאלית, לקיים את האידיאל.
שברכו בך כל משפחות האדמה, שיהיה ברכה. שמרו דרך השם, לעשות צדקה ומשפט. זה היסוד האידיאלי הפנימי. ולכן אם תבואו ותשאלו, הרב אומר, רגע, על מה הוא מדבר? יסוד האידיאלית. כל אחד חשב משהו אחר. ההוא רצה עבדה סוציאליסטית, ההוא רוויזיוניסטית, זה רוצה קפיטליסטית, זה ליברלית. זה נכון? זה מה שהם רוצים, וזה מה שדוחף אותם. אבל הם לא יודעים מה דוחף אותם. אומר הרב, מה שדוחף אותם, דוחף אותם כוח הרבה יותר עמוק, כוח היסטורי, הרבה יותר עמוק. הם חושבים שזה העניין, מה שהם חושבים. אבל הם לא יודעים שיש פה כוחות הרבה יותר גדולים מהם, שהם אלה שדוחפים אותם קדימה. והם אלו שמייצרים בסופו של דבר, כל הדברים כולם, כל אחד במסירות נפש שלו על העניין שלו. הם מייצרים פה את המציאות. אבל זה מישהו שמנהל פה את העניינים מלמטה ומלמעלה. ואנחנו צריכים לדעת שהיסוד הוא האידיאל, וזו הסיבה להקמתה. כמו שאמרנו, נגד כל הסיכויים, וכל ההתקדמות, וכל הדברים שאנחנו רואים פה, כל הניסים, זה רק בשביל זה. לא בגלל שרוצים מקום תחת השמש. לא בגלל החלום של דוקטור הרצל, ההוגה הצרה שלו, רב סלומי מבקש לו מקלט. לא מקלט אנחנו מבקשים. יש דבר אחר לגמרי, גור אריה יהודה מתעורר משנתו. הוא חוזר אל ארץ אבותינו, בשביל להגשים את האידיאלים הגדולים של תורת השם. השקרים מדינה שהיא בסדה אידיאלית, שחקוק בה הייתה התוכן האידיאלי יותר עליון, שהוא באמת עושר יותר גדול של היחיד, הרב דן פה, יש פה שני נושאים כאן בנושא, עושר ומדינה, לא נעסוק בזה עכשיו. מדינה הזו היא באמת היותר עליונה בסולם העושר, המדינה הזו היא מדינתנו, מדינת ישראל, הרב כותב את זה לפני 110 שנים, היא מדינתנו. הוא לא ידע מתי תקום פה המדינה. כל העולם הלך לכיוון אחר לגמרי. הוא ידע זה יקום פעם. כי אין אפשרות אחרת, זה יקום. הוא אפילו נתן לשם מדינת ישראל, ויש איזו סיבה כמובן. יסוד כיסא השם בעולם, שכל חפצה הוא שיהיה השם אחד ושמו אחד. עכשיו תשאלו אותי, זה חפצה? שאלת מייסדים, זה היה חפצה? ודאי שלא. אבל הרב אומר, יסוד כיסא השם בעולם, פה שני מושגים. המושג הזה של כיסא כמובן זה לקוח מחזון המרכבה, כיסא השם של יחזקאל. קבלה היא, מהי המרכבה? מהו כיסא השם? כיסא השם זו ההופעה של מלכות ישראל שמופיעה בעולם הזה. היא מקשימה את האידיאלים, האלוקיים. כי יד על כיסא ים, מלחמה השם ממלק מדור דור. ההופעה של עם ישראל במלחמה זו הופעה של כיסא השם. השם מופיע בעולם דרכנו. זו המשימה שלנו, שיהיה השם אחד ושמו אחד. ואחרי זה לא משנה כל מה שאתם אומרים. כמובן, אפשר להצטער על זה, אתם לא מבינים עוד, אתם לא יודעים. זו בעיה שלנו, שאנחנו לא מצליחים מספיק להעביר את המסרים הללו, כי גם אנחנו אולי לא מכירים אותם מספיק. אנחנו לא חדורים בהם מספיק אולי. אולי לנו את הכלים לעשות את הדבר הזה מספיק. אז לפחות נדע לאיפה אנחנו שואפים. ומה קיים באמת, זה היסוד. שכל חפצה הוא שיהיה השם אחד ושמו אחד. מה זה שם אחד ושמו אחד? השם אחד זה שמו של הקדוש ברוך הוא, בהופעתו בעולם. ושמו אחד זה הביטוי של זה בעולם. זה שמו של הקדוש ברוך הוא. איך הוא מופיע? אנחנו לא יכולים להגדיר את הקדוש ברוך הוא. אבל איך הוא מופיע בעולם? אחד. כל מה שנעשה פה זה אחד. מה זה אחד? השואה ממנו, וגם הקמת מדינת ישראל זה ממנו. כמו שמכירת יוסף זה ממנו, בתוכנית האלוקית, וגשו על משנה למלך מצרים זה ממנו. זה השם אחד. הקדוש ברוך הוא היה באושוויץ, הקדוש ברוך הוא היה בשדות הקרב. עכשיו, לא רואים את זה? הם לא מבינים את זה. אז הרב כותב, אולי נאיבי, הוא אומר, אמת שאושר נשגב זה צריך הוא לביאור ארוך כדי ללות אורו בימי חושך. הרב מתכוון לרואי חושך זה בגלות, ועוד חושך גם עכשיו, יש ימי חושך, אנשים לא מבינים, יש גם מעשים שמאוד לא נראים. הרב אומר, אבל לא מפלי זה יחדם להיות אושר יותר גדול. צריך לבאר את זה, צריך להסביר את זה, צריך להשתדל להבין את זה כמה שאפשר, אבל זו האמת. והמבט האחרון, השביעי, אנחנו אמרנו, אנחנו בעשור השביעי, הוא מבט התורה והרוח. הנביא בעצמו אומר, הנביא הנביא חזקאל אומר, אחרי שאני אשיב אתכם לארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר, וזרקתי עליכם מים טהורים, ותארתם מכל תומותיכם, וכל גלוליכם אתאר אתכם, נתתי לכם לב חדש, ורוח חדשה אתם בקרבכם,
והסירות את לב האבן מבשרכם. יש לך בלב אבן. אני צריך להוציא אותו, לעקור אותו, עושה פה ניתוח לב. עושה ניתוח לב. צריך להוציא את הלב אבן, ותתת לכם לב בשר. פתוח, לדבר השם, וטובו. הקדוש ברוך הוא אומר, אני יכול לעשות את זה, אף אחד לא יכול לעשות את זה, רק אני. אני אעשה את זה. ואת רוחי אתן בקרבכם. ועשיתי את השם בחוקותיי, בחוקי תלכו ומשפטי תשמרו ועשיתם. ואני אומר לכם, נער הייתי, וגם זקנתי. אני זוכר שהייתי ילד, ברחובות תל אביב. מה הייתה התחושה? יכול להגיד לכם יותר מזה. אספר לכם, הייתי ילד קטן. קרובת משפחה אמרה לאמא שלי, תוריד אליהם את הכיפות, במילא אין איזה סיכוי, זה אבוד, זה גמור. זו הייתה אווירה. אני ואח שלי וכל האחים שלי, אתם יודעים, הם די חמים גדולים. תוריד את הכיפות, זה אבוד. איפה הם? איפה היא? וכן הלאה, וילדיה, ואיפה היום? אבל זו הייתה אווירה. אני לא אריך בזה עכשיו, אספר על הדברים הללו. איפה אנחנו היום? כמובן, 70 שנה זה פסיק, זה כלום בהיסטוריה. אבל אנחנו יכולים לראות, אנחנו חיים בתקופה הזאת. ואיך דברים התקדמו, אפשר לתאר את המהלכים, את השלבים, ואיך משלב לשלב. ואיפה עם ישראל נמצא היום? יש רוח. אנשים רחוקים, רחוקים מאוד, אנשים שלא ראו, יושבים אצל אנשים בבית, שלא פתחו ספר. הם צמאים, רוצים משהו, רוצים להכיר, רוצים... אנשים שהיו הפוכים עם הגב לכל זה. האם יודעים היום? זה המקום היחיד, מה הם חיים? זה הכל הקדוש ברוך הוא עושה. אנשים צריכים לסור את נפשם בשביל זה, אנחנו צריכים להיות בעידן הזה. כמובן, לראות איך עושים את זה באופן נכון. אבל הכל מתחיל משם. מתחיל מלמעלה. רק בהתערות הדלילה, בשילוב עם התערות הדלתתא שלנו. זה התאמה. זה כעין ועין יראו בשוב השם ציון. אנחנו צריכים לכוון את העין שלנו, לימד אותנו רבי צבי יהודה, לעין האלוקית. מה זה לכוון? זה לראות את מעשי השם. לראות את הדברים הגדולים שישנם פה, ולראות איפה אנחנו בתוך העניין הזה. ישאלו אותנו, ישאלו כל אחד מכם, ציפית לישועה, מה עשית? מה עשית? מה תרמת? חשבת על עצמך או חשבת על עם ישראל? כל יום ביום. זה המסע הגדול. המסע הגדול והנורא, אשר... השם עושה איתנו, ואנחנו ביום הזה מתייחדים מזכרם של הקדושים שמסרו את נפשם כדי שאנחנו נחיה. אבל זה לא רק כדי שאנחנו נחיה. לא מקום תחת השמש בלבד. אולי יש מקומות יותר בטוחים מאשר פה. לא בטוח, אתם יודעים, לא בטוח. אולי נמצא איזה אי, אולי נחושב לזה. הם מסרו את נפשם כדי להקים פה את דבר השם, את רצון השם, כפי שהראינו מתחילה ועד סוף, את מדינת ישראל, שהיא יסוד כסיא השם בעולם, שחפצה הוא שיהיה השם אחד ושמו אחד. מי שעוד לא יודע את זה, יודע את זה. לא יודע כמה שנים זה ירח. אולי עוד 70 שנה. אתה צריך עין ואולי עוד עין. אבל בעומדנו בשנת העין, אני חוזר להתחלה, איך זה מתחבר, זה עין עין. הרי שאיננו, שהייתה לציון צופיה, צופיה לדבר השם, שנזכה בעזרת השם, שתחזל עינינו בשובך לציון ברחמים. הוא חוזר לציון, הוא כבר חזר לציון. הוא גלה איתנו, וכשחזרנו הוא חזר איתנו. אבל אנחנו רוצים מקדש. זה הרבה עבודה. אנחנו רוצים קודש, רוצים חיים, רוצים תורה. יש לנו הרבה עבודה. נזכה בעזרת השם להיות שליחיו של הקדוש ברוך הוא למילוי הציפייה הזו. מועדים לשמחה.